ויהי אדוני אלוהינו עלינו מעשה ידינו כוננה עלינו מעשה ידינו כוננהו. שלום לכולם, אנחנו בשערי אורה שיעור 10. במידה הזאת היסוד, ואמרנו קוראים לזה אל חי, אז דיברנו שזה גם נקרא משכיל על דבר ימצא טוב. זה קצת תוספות משבוע שעבר. אז דיברנו שעניין של המשכיל זה גם לא רק בעניין של השפע החומרי. אז צריכים להבין שהמשכיל זה גם בעניין השפע הרוחני. וכשאנחנו מדברים על השפע הרוחני, אנחנו רואים שהשפע הרוחני דווקא בימינו זה ממש שאנחנו מרגישים, וכמו שכל מה שאמרו בזוהר, על ידי הלימוד הקבלה, על ידי הלימוד החוכמה, זה יהיה כל העניין הזה של הגאולה. ולכן השכל טוב זה בחינה של האלף השישי שמתגלה יותר פנימיות התורה. אז לא רק השפע החומרי, אלא גם השפע הרוחני. בשבוע שעבר דיברנו על מה שמשה רבנו הגדיל את בחינה של הנוק, הכין אותה לייחוד, ואמרנו שזה ביוד של יגדלנה כוח הדנות, ואז לא היה לנו את השם הזה. תראו, יש כאן שם אחד שזה א', ד', נ', יוד. יש כאן, כשבתף יש יוד, אז יש 35 אותיות, וזה נקרא מלא, שזה למד ה', שזה המוחין של הנקבה, שזה יוד כ. יוד זה 20 וה' זה 15. זה 35 כמו שזה המלא דמלא, שזה נקרא, כמו שאמרנו, כוח עדנות. בפסוק הזה אמרנו שיש 4 אותיות של שם עדנות, אחר כך המלא, שזה 12 אותיות, ביחד זה יוצא 16, ועוד למד ד' זה יוצא 50, ועוד היוד כשמוסיפים, אז זה נקרא יגדלנה. כשמוסיפים את היוד הזה במלא דמלא, זה הופך להיות נע אותיות. אז יוצא שממש רמוז הדבר הזה בתורה. זה אומר, ועתה זאת אומרת, תוסיף ליוד ב' אותיות. זה לא מוסיפים את זה ביוד ב', זה יהיה יוד ג', אז זה יג, דל. הדל הזה, שהוא למד ד', יהפוך ללמד ה'. אז יהיה נע. יהיה 51. יגדל נע כוח מלא דמלא של עדנות. אז אם כן אנחנו רואים שממש מה שכתוב בתורה זה הארי ביאר שזה ממש פנימיות התורה, שזה מבאר את המעשה שהוא עשה שהגדיל את הבחינה של הנוק לבחינה של הכנה לזיווג. עד כאן זה היה משבוע שעבר. נחזור קצת לפה. לפיכך נאמר בעשרת הדיברות זכור ושמור ודע ואמן, קבלה אמיתית, כי מעין כל הברכות הבאות למידת עדנות לברך את ישראל, שייך לראש חודש. הוא המקום הזה הנקרא זיכרון. הנה עוד פעם, אנחנו שכחתי להגיד לכם שביום ראש חודש מכוונים את השם הזה יחד עם התף בברכת המזון, וגם בברכה של בסוף של המוסף ברכת ישראל וראשי חודשים. אז זה הברכה, מכוונים בשם עדנות את השם הזה מלא עם תף עם יוד. אז זה בראש חודש. וגם כשאומרים את ההלל, בכל מקום אשר אזכיר את שמי אבוא אליך ובירכתיך. ככה סיימנו שבוע שעבר. תכתיב זכר צדיק לברכה. כשאתה צדיק מעביר את הצדיק את הזכר שלו, הכוונה בחינת הזכר שלו לברכה, לנוק, אז יש ברכה. והסוד הגנוז, השם זכרנו יברך, כמו שאמרנו היום בהלל. וכנגד המידה הזאת נתן השם יתברך לישראל סוד השבת. צריכים להבין שהשבת היא רומזת לשתי הבחינות האלה, זכור ושמור, שזה זה ונוג. וכנגד המידה הזאת נתן השם יתברך לישראל סוד השבת. ויש לי להודיעך כיצד. דע כי 3 הספירות העליונות שהן כתר חוכמה בינה מתאחדות למעלה, ובהיות הספירות נקשרות אלו באלו מתאחדת בינה
עם 6 ספירות שתחתיה עד ספירה זו הנקראת אל חי ונקראת שבת. הנה אנחנו אמרנו שיש צינורות, ומהמידות העליונות, מהכתר לחוכמה, מהחוכמה לבינה וכו', הנציג של כל העליונות זה הבינה. מהבינה זה מעביר דרך הדעת לכל הספירות התחתונות עד היסוד, ומהיסוד למלכות. ועל עיקר זה הייתה בריאת העולם 6 ימים. צריכים להבין ששואלים למה הייתה בריאת העולם 6 ימים. למה הקדוש ברוך הוא לא היה יכול לברוא את העולם ברגע אחד? למה צריך 6 ימים? אז צריכים להבין שהחומר יש לו 6 צדדים. יש בחינה של 6 בחומר, והשבע, כמו שאנחנו תמיד אומרים, המהר"ל, זה הנקודה הפנימית, זה המחיה את כל הקובייה הזאת שיש לה 6 קצוות, ימין, שמאל, פנים, אחור, מעלה, מטה, קובייה שלמה, זה 6 צדדים. לכן בריאת העולם 6 ימים, וביום השביעי שבת. מה זה שבת? זה שבת, זה השביעית, שהיא בפנים, זה מחיה את הכל. והנה השבת הוא כנגד ספירת היסוד. אז צריכים להבין שהיסוד שהוא נמצא בתוך המלכות, זאת אומרת המשנה לחם. מה זה משנה לחם? שבת זה משנה, אנחנו עושים 2 לחמים. למה? כי זה יסוד ומלכות, זה חיבור, וזה תכף נראה שזה גם חיבור בין איש ואשתו בשבת, ליל שבת. החיבור הוא בשבת בין החומר לרוח, ואז אנחנו מקבלים את החומר בשלמות, חומר עם חיות, חומר עם פנימיות. אז זה אומר, והנה השבת הוא כנגד היסוד, אבל זה היסוד הוא בתוך המלכות בשבת. היסוד זה יום השישי, אבל היסוד זה 6, אבל בפנים יש את השביעי, והיא ספירת אל חי, ולפיכך נקרא יום השבת מקור הברכה והקדושות. כאומרו, ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת. אז הוא שבת מכל מלאכתו, וזה קדושה. ונמצא יום השבת מקור כל הברכות, זה הפנימיות, זה החיות, והמשכת הקדושה למטה. ודע כי האדם השומר שבת כהלכה, נעשה אותו אדם כמו כיסא למרכבה לשם יתברך, ולפיכך נקרא שבת מנוחה. וכתיב זאת מנוחתי עד עד, כאילו השם יתברך נח על בני האדם ושוכן עליו כמלך על כיסאו, וסימן וינח ביום השביעי, שהוא בעצמו נח. וכל זה שהשבת היא מקור הברכה, צריכים להבין, אנחנו חיים משבת לשבת. אנחנו בשבת מקבלים את התוספת לכל השבוע הבא. במשך השבוע אנחנו מקבלים, עובדים בשביל לקבל את השבת הבאה. זה הולך ככה שכל שבוע יש את החיות, מהשבת מקבלים את החיות לשבוע הבא. לכן ככל שהאדם יתקדש במשך השבוע להכין לשבת, יהיה לו שבת יותר מעולה, יותר בקדושה, ואחר כך גם כן שבוע אחרי זה יהיה יותר טוב, ואז השבת אחרי זה יהיה יותר טוב. ברור שזה בחינות קטנות, אבל אדם יכול להרגיש את זה. ככל שכל השבוע יהיה מוכן, מכין את עצמו לשבת, חושב על הקדוש ברוך הוא, חושב על הפנימיות, חושב על עיקר הרוחניות, אז בשבת הוא פועל אחרת, ואחר כך כל השבוע אחרי זה נמצא שהוא ממש אחר. נמצא יום השבת מקור כל הברכות והמשכת הקדושה למטה. ודע כי האדם השומר שבת כהלכה, נעשה אותו האדם כמו כיסא למרכבה לשם יתברך, ולפיכך נקרא השבת מנוחה. וכתיב זאת מנוחתי עד עד, כאילו השם יתברך נח על בני האדם ושוכן עליו כמלך על כיסאו, זה סימן וינח ביום השביעי. השם בעצמו נח. נמצא כל שומר את השבת כהלכה כאילו מקיים את התורה כולה, ואמר הנביא אשרי אנוש יעשה זאת ובן אדם יחזיק בה. שומר שבת מחללו ושומר ידו מעשות כל רע. ודע ואמן כי המשמש מיתתו מליל שבת לליל שבת זוכה לבנים צדיקים, כי השבת היא מידת צדיק.
ראויים לחיי העולם הבא. כי שבת היא סוד אל חי, ועליו נאמר אשר פריו ייתן בעיתו. לפיכך אמר הנביא, כי כה אמר אדוני אל הסריסים אשר ישמרו את שבתותיי ובחרו באשר חפצתי ומחזיקים בבריתי, וכי הסריסים הם המשובחים בישראל, והסריסים לבדם הם השומרים שבת. הרי זה פסוק קצת קשה. הסריסים, הרי הסריסים זה לא שייך בכלל, ורק הסריסים שומרי שבת, אלא פירוש הפסוק כך הוא, אותם הצדיקים שכל 6 ימי החול אינם משמשים מיטותיהם, אלא הם כדמיון הסריסים, בלילי שבתות משמשים מיטותיהם, כי לשון ישמרו, לשון ישעו. כמו דעת אמרת, מכל אשר אמרתי אל האישה תשמר, וסימן זכור ליום, שמור ללילה. וכשעושים כן, מה כתיב? על אותם הסריסים, והביאותים אל הר קודשי ושימחתים בבית תפילתי. הר קודשי זה אל חי, בית תפילתי סוד עדנות, והבאתים אל הר קודשי זה עניין היסוד, בית תפילתי עדנות. והלשון ממש מוכיח על 2 מידות זכור ושמור. ואם חס וחלילה אדם מחלל את השבת, כאילו כפר בעיקר, לפי שהשבת הוא עיקר האילן, מלמטה למעלה, ולפיכך נקראת המידה הזאת יסוד עולם. אז לפני כן בוא נאמר ככה, צריכים להבין שיש בשבת עניין של תוספת נפש רוח ונשמה. אז נלמד קצת, זה כתוב אפילו בסידורים של הפשט על פי הבן איש חי, כל העניין הזה שאדם יעשה את הדבר הזה ביום השבת. אז יש לנו תוספת נפש רוח ונשמה בלילה וגם ביום. בלילה אנחנו אומרים וינוחו בה, ביום אנחנו אומרים וינוחו בו, הרי זכר ונקבה. בלילה זה בחינת הנקבה, ביום זה בחינת הזכר. ולכן בלילה כשאנחנו מקבלים נרן, נפש רוח ונשמה, תוספת הנפש זה בבואי קלה שאומרים לך דודי. תוספת הרוח שאומרים ברכו את השם המבורך. לפני שאומרים ברכו את השם המבורך, כדי שהאדם יהיה מוכן לקבל תוספת הרוח, לפי המנהג הספרדים בקדיש עומדים. כך אומר הבן איש חי וכך אומר הארי, צריכים לעמוד בקדיש. למה? כי אוטוטו אנחנו באים לקבל את תוספת הרוח. גם תוספת הנפש זה בעמידה. כשאנחנו אומרים בואי קלה, בואי קלה, בואי קלה, שבת מלכתה 3 פעמים. תוספת הנשמה גם כן עומדים. כשאומרים השכיבנו, אז באמצע כתוב ופרוס עלינו, אז לפני שאומרים ופרוס צריך לעמוד, וכאן יש תוספת נשמה. והאדם יכוון שהוא מקבל תוספת נפלא. זה לא בעיה, אפשר כל אחד לכתוב את זה בסידור שלו, כבר אנחנו מקובלים. יש גם כן כל זה שבלילה זה בחינת תוספת נרן שמצד הנקבה. אבל יש גם כן תוספת הנרן מצד הזכר. וזה ביום, זה בחינת הזכר. כשאתה אומר נשמת כל חי, אתה מקבל תוספת נפש. תוספת רוח מקבלים בתפילה ב-18, אחר שאומרים השם שפתי תפתח, אז לפני שאתה אומר ברוך אתה השם, אתה מקבל תוספת הרוח. תוספת הנשמה זה בקדושת כתר, כשאומרים איה מקום כבודו, כן? איה מקום כבודו, אז מקבלים תוספת נשמה מצד הזכר. הנה ראינו שיש בחינה של זכר ויש בחינה של נקבה בשבת, שזה זכור ושמור, שזה יסוד ומלכות, הכל ביחד וכל הברכות משבת יוצאות. לפיכך נקראת מידה זו יסוד עולם, כי הוא הנושא עליו כוחות עדנות, והוא עיקר העיקרים ועיקר ידיעת השם יתברך לשער הסמוך לכל הנבראים. זה דרכו נכנסים, והוא סוד עיקר אות ו' התחתון, כדמיון יסוד
ממטה למעלה, ולפי שהשבת הוא סוד המשכת הכוח מהספירות העליונות בשם עדנות דרך היסוד, כמו שאמרנו, הוא סוד התאחדות כל הספירות, כי אל חי נח בשם עדנות. זה מה שכתוב וינח. מי נח? שם אל חי, שזה היסוד, נח, הוא נכנס כביכול בשם עדנות. זהו וינח ביום השביעי, בסוד ויכל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה. ואמרו רבותינו זיכרונם לברכה מסכת שבת, אמר הקדוש ברוך הוא למשה, מתנה טובה יש לי בבית גנזי ושבת שמה, ואני רוצה לתנה לישראל, לך והודיעם, הלא תראה כי השבת יושבת בבית גנזיו יתברך. וכבר ידעת כי בית גנזיו של הקדוש ברוך הוא שם עדנות, אמרנו זה ההיכל. לפיכך כל שומר שבת כהלכה מקרב שני השמות הללו, מי זה? אל חי ועדנות, ומייחדם זה בזה, ובהתקרב אלו שני השמות נמצאו כל הספירות כולם מתאחדות, וזה סוד מנוחה שהוא נח בתוך עדנות, כאומרו נחה רוח אליהו על אלישע, כן? אחר שנפטר ונלקח ממנו אליהו, אלישע עשה מופתים, ואז כולם ראו שנחה רוח אליהו על אלישע. כשהוא ביקש ממנו אליהו ואמר לו מה אתה תבקש ממני, מה אתה רוצה, אז הוא אמר לו כפליים. אלישע לומדים ממנו לא צריכים להיות צנוע ברוחניות. כשהוא מבקש ממך מה אתה רוצה שאני אברך אותך, אתה תלך לאיזה רב גדול מקובל ואתה אומר לו תברך אותי. הוא ישאל אותך מה אתה רוצה שאני אברך אותך, אז תגיד לו אני רוצה שיהיה לי כפליים ממה שיש לך. כן, כמו אלישע. ומה קרה לאלישע? אמר לו אליהו הנביא, אם תראה אותי נלקח ממך אז יהיה לך. ובאמת הוא ראה שבאה הרוח ולקחה את אליהו, ולכן היה לו כפליים. ומיד אחרי זה במלכים כתוב שמה כמה מופתים שעשה אלישע, ואם תספרו אותם תראו שזה כפול מהמופתים שעשה אליהו. וינח ביום השביעי, לפיכך נאמר זכור ושמור, לפי שהנשמות על ידי אל חי פורחות משם עדנות. וצריך לומר כי נפש יתרה נתווספת בו באדם בשבת, וניטלת במוצאי שבת בסוד וביום השביעי שבת וינפש. מה זה וינפש? מה דרשו רבותינו? ואי עבדה נפש. אז זה עבדה נפש, הנפש היתרה יצאה מן האדם. באמת כל אדם במוצאי שבת הוא מרגיש כמה שהוא יורד ממה שהיה ממש מרחב בשבת. ולכן שימו לב, אנחנו אומרים במוצאי שבת יושב בסתר עליון בצל שדי אתרונן. מה זה? זה המזמור שאומרים בהלוויה. הוא אומר כן, עכשיו זה הלוויה. מה שהיה לנו, הנפש הסתלקה, הנפש יתרה הסתלקה, זה הלוויה. אנחנו צריכים לקבל חיזוק שחס ושלום לא ישתלטו עלינו החיצונים במשך השבוע, ושיהיה לנו כמו בשבת. אז אנחנו אומרים את המזמור הזה יושב בסתר עליון, שהוא שמירה מן המזיקים. ומי שיש לו עיניים יראה, הדבר מפורש, נמצאת שבת קושרת ספירה האחרונה שהיא עדנות עם כל הספירות העליונות. אמרנו דרך היסוד, שהיסוד הוא מביא למלכות, לעדנות, את כל הספירות העליונות. אז יוצא לפיכך נקראת השבת יום השביעי, שהיא ספירה שביעית מבינה ולמטה, וגם מבינה ולמעלה. בינה מביאה מכל מה שלמעלה ממנה. אז יוצא שהוא מקושר עם כל הספירות ביום השבת, שביום השבת אל חי שהוא היסוד מעביר מכל הספירות העליונות, ולכן האדם נמצא במקום גבוה מאוד,
נמצא בחינת האצילות, לפי הכוונות שאנחנו מכוונים בשבת, אז האדם עולה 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 עד בחינה הכי גדולה שיכולה להיות במנחה של שבת, הוא מגיע לבחינת אריך אנפין, שזה מקום גבוה מאוד. ולכן כשהוא יורד מהמקום הזה ודאי שווי עבדה נפש, אז הנפש שלו הלכה לו, ומסכן צריך שבוע שלם לעבוד על הדבר הזה, להחזיר במשך שבוע עד שמגיע השבת. צריך להבין, להכיל למה זה, כמה זה השבת הזאת, כמה להשתוקק אליה, כמה לחכות, למה להכין את עצמנו אליה, וכמה לנצל אותה, שלא לבזבז רגע אחד ביום השבת לדברים אחרים. סיפור, תמיד אני מספר את זה כשאנחנו מדברים על השבת, שכמו שאמרנו שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, מתנה אחת יש לי בבית גנזי ושבת לך הודיעם לישראל, מה צריך? הרי דבר מתנה שאבידה להגלויה, אז לא צריך להודיע. כמו שאמרנו שאדם שנותן לבן של השכן איזה פרוסה עם לחם, אז הוא צריך להודיע לאמו, אז הוא אומר מה יעשה? אז הוא ימרח לו קצת מהשוקולד, לא בבגדים, זה מלכלך, אז ישים לו את זה ככה בפנים, קצת שוקולד, וההורים שלו רואים אותו, אומרים לו, מה קרה לך? מה זה השוקולד הזה? הוא אומר, כן, השכנה נתנה לי פרוסה עם שוקולד. וזה, הדבר הזה, כשאדם נותן מתנה למישהו, צריך להודיע לו. אז זה ההודעה שמודיעים לו. אז למה צריך להודיע על השבת? אבידה דליגלויה, זה דבר שהתגלה. למה צריך להודיע שיש שבת? אז הוא אומר, מתן שכרה, לא אבידה להגלויה. אנחנו לא יודעים כמה מתן שכר יש בשמירת שבת. זה דבר שאנחנו קשה מאוד להבין כמה טובה יש לנו, יהיה לנו בעזרת השם משמירת השבת. ולכן תמיד נבין איזה משל לאיזה רב גדול מאוד, שהוא ישב בבית, לא יודע, צורה של מטבע, ואשתו יצא לרגע לקנות בחנות על יד. בא איזה עני וביקש צדקה, והוא לא היה לו כסף בכיס, אז מה יעשה? הלך לארון, הוא מצא שם, פתח את הארון, יש שם מגירה, בתוך המגירה יש עוד מגירה, בתוך המגירה יש קופסה, בתוך הקופסה יש עוד קופסה אחת קטנה, בקופסה אחת קטנה יש שם טבעת עם יהלום. אומר, זהו, ניתן לו את העני את הדבר הזה. ואז נתן לו את הטבעת עם היהלום, הוא ביקש פרוטה, נתן לו טבעת עם יהלום. העני הזה רואה את זה, לוקח והולך. האישה באה ורואה פתאום, יש בלגן, הוא השאיר את המגירה פתוחה, פתאום היא רואה ומחפשת את טבעת עם היהלום, היא רואה מה נעלמה הטבעת עם היהלום, התחילה לצעוק, גנבים, גנבים. אומר, לא, מה, זה לא היה גנבים, נתתי את זה לאיזה עני. אומר, מה אתה נותן לו טבעת עם יהלום, זה עולה $10,000, איך אתה נותן דבר כזה? התחילה לצעוק עליו. אז הוא מהר יצא והתחיל לרוץ, לחפש את העני הזה, רץ והגיע לשוק, הוא רואה שהוא נמצא שם, והוא רץ אחריו, והוא רץ אחריו, הוא חשב שהוא ייקח ממנו את הטבעת בחזרה. הוא אומר, לא, בוא, רק שראה, אני רציתי להגיד לך שהיא שווה $10,000, אל תמכור אותה בזול, שלא שתהיה רעב, תרצה איזה מנה פלאפל, אל תיתן את הטבעת הזאת כנגד מנה של פלאפל, אל תבזבז את השבת היקרה הזאת בכל מיני שטויות, בכל מיני עיתונים, בכל מיני דברים ודברי תורה ודברים בטלים. תנצל את השבת כל רגע ורגע, תודיע לבני ישראל מתן שכרה של השבת, כמה שהשבת היא חשובה, אל תבזבז שנייה אחת מן השבת בשינה יתרה, צריך קצת לישון, באוכל יותר מדי שהבטן יהיה יותר מדי כבדה, ואז כל השבת הוא לא עושה כלום, אלא לנצל את השבת, לראות את קדושת השבת, את החשיבות של השבת, כמה שזה איזה מתנה טובה, להפנים בפנים, להבין כמה שהשבת כל כך חשובה, ולנצל אותה כל רגע ולא למכור אותה בזול. נמצאת הבינה קושרת 2 ספירות שעליה, עם 6 ספירות שתחתיה, אז הבינה זה באמצע.
היא מקשרת את העליונות ומעבירה לכל התחתונות, ואחר כך גם כן היסוד, והיא גם כן שביעית ממטה למעלה. נמצאת אומר כי אל חי הוא סוד השביעית בעולם הזה, ובינה היא סוד השביעית בעולם הבא. בבינה נקשרות כל הגאולות וכל מיני חירות. צריכים להבין, גם כן, הבינה נקראת שנת היובל, יש 7 שנים ויש 50 שנה. אז 50 שנה זה בחינת היובל, זה הבינה. 7 שנים זה שמיטה, אז זה בחינת המלכות. וצריך אני לעוררך על עיקר גדול, דע, כי בהתאחד מידת אל חי במידת עדנות, אזי מידת עדנות יושבת על כיסא המלכות ומושלת על כל הנבראים. כמו שאל חי נבדל ומסתלק ממנה, אזי מידת עדנות שנקראת שכינה הולכת בגלות תחת שאר ממשלות וכוחות נוכריות ועשות, ושפחה כי תירש גבירתה. אם אין שמירה ואין שבת ואין מעבר, ועם ישראל לא ראוי למעבר של השפע מהיסוד, אז יש ממשלה של דברים אחרים, וזה שפחה כי תירש גבירתה. זה יותר גרוע מכל דבר, שהיא מקבלת והיא הופכת להיות מולכת. זה היה כל זמן הגלות, אבל מאז שאנחנו חזרנו לארץ ישראל, כבר השכינה בארץ ישראל מולכת, ובעזרת השם יהיה גילוי שלם בעזרת השם בקרוב. לפיכך אמרו, צריך לסמוך גאולה לתפילה, כי סוד גאולה אל חי, וסוד התפילה עדנות. אז אמרנו תפילה ואני תפילה. אני תפילה. אני תפילה זה מלכות. עדנות, השם שפתיי תפתח. גאולה, ברוך אתה השם, גאל ישראל, אתה מתחיל, השם שפתיי תפתח. אז זה צריך לסמוך גאולה לתפילה. מה זה לסמוך גאולה לתפילה? ובהיותם שניהם סמוכים זה לזה, אזי הכל בייחוד שלמות וברכה. סימן סומך השם לכל הנופלים. אז אתה רואה שזה סומך, גאולה זה הסמך לכל הנופלים. אין באשרי יושבי ביתך, אין את הנון. כתוב מלכותך מם, אחר כך סומך השם לכל הנופלים. אין נון. ומי זה הסומך השם לכל הנופלים? זה היסוד. הוא סומך את המלכות, שהיא נפולה, שהיא נופלת, סוכת דוד הנופלת, ואומר נפלה לא תוסיף קום, כן? לא תוסיף ליפול, קום, ככה הפירוש. נפלה לא תוסיף, קום. ולפיכך צריכים ישראל להתכוון בכל יום כוונה גדולה לסמוך גאולה לתפילה. אז כאן מה שכתוב לסמוך גאולה לתפילה, שצריך להתכוון לעשות את הדבר הזה, לחבר ריחות קודשה וריחוד שכינתה, ולהבין שאדם הולך להתפלל לא ככה מהר, להשתדל הרבה להאריך בתפילה, שזה העיקר של כל העניין של מהות של האדם בעולם, שכמו שאמרנו אותיות שבמילוי של א' ד' מ' של אדם זה מתפלל, ולוואי והאדם יהיה מתפלל כל היום כולו. והעיקר שצריך להבין שהכל בא מהתפילה שלו, הכל בא מהשבת, את העניין הזה של חשיבות השבת, חשיבות התפילה, ואז האדם יתחיל קצת יותר לשים לב לאותיות של המילים של התפילה, אז בעזרת השם זה יהיה יותר טוב בשבילו ובשביל כל עם ישראל. אמרנו שכל אחד ואחד שעושה מצווה אז הוא צדיק, הוא מכריע את כל העולם כולו לקו זכות. אז זה מה שהוא אומר, לפיכך צריכים ישראל להתכוון. הוא אומר כאן להתכוון, לעשות כוונה, שאומרים ברוך אתה השם גאל ישראל, השם שפתיי תפתח, שעכשיו זה חיבור של איחוד קודשה וריחוד שכינתה. כוונה גדולה לסמוך גאולה לתפילה, כדי שיתחברו ויתאחדו שני השמות הללו. וכשמגיע אדם בברכת אמת ויציב לגאל ישראל, עד שהוא מגיע, צריך להתכוון בליבו סוד גאולה זו, מהי? ואיך סומך אותה לתפילה, כשמתחיל השם שפתיי תפתח. כי בכאן הוא העיקר הגדול.
ואחר כך, עכשיו הוא אומר, תדע לך, מה שכתוב בגמרא, ואותו החכם שכתוב שהוא שמח גאולה לתפילה, ולא פסיק חוכה מפומי כל אותו היום, ואותו החכם שהיה משתבח, שפעם אחת שמח גאולה לתפילה. מה זה פעם אחת? מה עם שאר הפעמים? שפעם אחת, ככה אמרו בגמרא, פעם אחת אותו רב, הוא שמח גאולה לתפילה. אל יעלה בדעתך כי שאר הימים היה מפסיק ומספר ומדבר, הכוונה בין גאולה לתפילה, והיה עובר עבירה. חלילה חלילה להשם אלוקינו, וחלילה לחסידיו ועבדיו הקדושים מעשות כדבר הזה. אלא סוד סמיכות גאולה לתפילה, שהיה מתכוון בברכת אמת והסיב להמשיך כל הצינורות ולייחד כל הספירות עד שתגיע המשכות כל הצינורות אצל חתימת גאל ישראל. וכשהתחיל השם שפתי תפתח, נח כוח אל חי במידת עדנות, ונתאחדו הספירות על ידי החכם הזה. וזהו דבר גדול שצריך מחשבה נכונה להמשיך כל הצינורות ולסדר כל הספירות עד שיגיעם כולם למידת אל חי ויריקו כולם למידת עדנות. אז זה צריך להבין שזה עניין של שיעור קומה, להבין את כל ההמשכות, איך נעשות, אנחנו לא יודעים, אבל להבין שכאן נעשה דבר גדול ויש כאן חיבור גדול, ולכן אנחנו עומדים בשקט בתפילה ומכוונים לדבר הזה. אז כמו שאמרנו שהמקובלים, כן, כך אומר השומר אמונים הקדמון, שמי שמסדר הצינורות, אז אמרנו, מה זה מסדר הצינורות? זה שיש פה על יד הבית שלי, יש אותה בריכה של מים של כל השכונה ושל כל ירושלים. אז הבריכה הזאת, אם אתה רוצה לשתות כוס מים, אתה לא תצליח לשתות ממנה שום כוס מים. אם לא בא האינסטלטור וסידר אותה אינסטלציה מצינור 20 צול ל-10 צול, ל-15 צול, 10 צול, רבע צול, אז שמגיע לרבע צול מגיע למטבח שלי בברז מים. אז זה העיקר, זה מה שהוא אומר, וזה דבר גדול שצריך מחשבה גדולה, זה כוונה שעושים המכוונים, אבל צריכים להבין באופן כללי, גם אנחנו שאנחנו לא יודעים לכוון, צריך לעשות את הדבר הזה וצריך לחבר את הצינורות. אז אם לא יודעים לחבר את הצינורות בפועל, לדעת שהדבר הזה נעשה ויש חיבור של צינורות בפועל, וזה הצינורות האלה עושים את זה. וההון הזה, כמו שכתב, שאומר השלה הקדוש, הוא אומר שכל העולם ניזון בשביל חנינה בני, וחנינה בני אינו צריך אלא קו חרובין מליל שבת לליל שבת. מה הכוונה, אומר שלה הקדוש? מה זה כל העולם ניזון בשביל? אז הוא אומר, זה לא בשביל, אתה תקרא את זה בשביל, בשביל. הוא מכין את השביל, הוא עושה את השביל ואת הדרך של ירידת השפע מלמעלה עד אלינו. כשהוא עושה את ההכנה הזאת של ירידת השפע בשביל שלו, אז דרך השביל שלו אנחנו כולנו מקבלים את השפע דרכו. זהו שכולם, כל העולם ניזון בשביל של חנינה בני. וזה מה שכתוב, שאותו צדיק היה מחבר את הצינורות באותו היום, היה לו ראש פנוי, באותו היום היה יכול לכוון. גם המקובלים, שלא נחשוב שכולם, שנזכה שכל יום נכוון עם ראש פתוח וריק, שנוכל לכוון בכוונה שלמה. אבל גם יש כל מיני מחשבות לכולם וכל מיני תוספות, ולא מכוונים תמיד את הכל. באותו היום הוא הצליח לכוון והיה לו חיוך כל היום כולו.
לא פסיק פומה מחוכה כל אותו היום. וזה דבר גדול שצריך מחשבה נכונה, להמשיך כל הצינורות ולסדר כל הספירות, עד שיגיעם כולם למידת אל חי. ומי אל חי? ויריקו כולם למידת עדנות. לפי שדבר גדול כזה אין כוח ביד האדם להתכוון בו ולעשותו בכל יום. זאת אומרת, זה לא כל יום שיוצא לך דבר כזה. גם הגדול הזה, הצדיק הזה שעשה את זה פעם אחת, הוא צריך לומר פעם אחת. לכן פעם אחת, זה מה שהוא אמר שמה, פעם אחת, ואז לא פסיק חוכה מפומה. לפי שהסמיכה הזאת בדיבור ובמעשה הייתה, שהיה יודע לכוון אל הכוחות ולהמשיך שפע דרך הצינורות עד הגיעם כולם לאל חי. ומשם הריק בשם עדנות, וזהו סוד סמיכת גאולה לתפילה. וסימן סמוכים לעד לעולם עשויים באמת וישר. עוד קטע, לפי שסוד הגאולה ותפילה הם סוד אל חי עדנות, והוא סוד זכור ושמור, אמרו זיכרונם לברכה, אילו שמרו ישראל שבת אחת כהלכתה מיד נגאלים. וזהו טעם ברור שיהיו סומכים כל ישראל זכור אצל שמור. וזהו סוד סומך גאולה לתפילה. ואם תאמר מדוע לא נגאלו ישראל אותו היום ששמח אותו החכם גאולה לתפילה, דע כי האדם אחד אינו יכול לסמוך אלא כפי שיעור האדם. אבל אם כל ישראל היו סומכים כפי שיעור כל השלמות והמילוי המספיק להתחבר ולהתאחד גאולה לתפילה, אז היו נגאלים כולם. וסוד שמח גאולה לתפילה בסוד אל חי עדנות. הוא סוד הגואל משחת חייכי, המעטרכי חסד ורחמים, המשביע בטוב אדייך, תתחדש כנשר נעורייכי. אני אספר לכם סיפור ששמעתי, דקה אם נספיק. אז היה אחד בבית סוהר, האשימו אותו וקיבל מאסר עולם. והיה רב בא לבית סוהר פעם בשבוע, שבועיים, שבוע אחד לא בא הרב. אבל לפני כן אותו האדם ביקש מהרב איזה ספר שיוכל ללמוד. אז הוא הביא לו ספר. בספר כתוב שאם ישברו ישראל שבת אחת מיד נגאלים. אז הוא אמר לו, תשמע, הבאת לי משהו, איזה ספר טוב. כן, אז אותו צדיק, אותו אדם, שמר שבת כמו שצריך בבית סוהר. ומה זה? הוא שמר בכוונה מיד נגאלים. שומר ישראל, הוא אומר, מה זה ישראל? כל אחד מישראל שומר שבת אחד, מיד הוא נגאל, גאולה הפרטית שלו גם כן. ככה הוא חשב וככה הוא עשה. ואחרי שבועיים אותו רב בא לתת שיעור בבית סוהר, והוא שואל, איפה האדם הזה? אמרו לו, השתחרר. מה השתחרר? הוא לא הבין איך יכול להיות שהשתחרר. הלך ושאל אחרי השיעור את הבית סוהר, אמרו לו שהיה שופט אחד שהיה צריך לצאת לגמלאות. אז לפני שיצא לגמלאות ביקש להביא את כל הפסקי דין מה שהוא דן. הוא רצה שלא יהיה מישהו שישב בבית סוהר בגללו וזה לא דין אמת. הוא עבר על כל התיקים והגיע לתיק של האדם הזה. פתאום שהגיע לתיק של האדם הזה הוא ראה שהעדים, יש סתירה פה בעדים ויש פה, אין הוכחה שלמה, והוא אמר מיד פסק דין לשחרר את הבן אדם הזה, ואז הוא השתחרר. אז הוא אומר, הנה אתה רואה שמה שכתוב, אם ישמרו ישראל שבת אחת מיד נגאלים. אז גם בפרט, אם ישראל, איש מישראל שומר שבת אחת, אז יש בחינה של גאולה שיכולה להיות לא פרטית. עד כאן, ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.